ערב טוב לכולם. אנחנו נמצאים פרשת כי תבוא. חל הימים האלה, ימי חודש אלול, זה ימים של תשובה, של חשבון נפש. לפעמים אדם עושה חשבון נפש, הוא נזכר בדברים שהוא עשה בעבר. יכול להיות אדם שהלך בדרך לא טובה, הוא נזכר במעשים הלא טובים שהוא עשה, אבל בעצם כל אדם יש דברים, מעשים מהעבר, מעשים שליליים, מעשים לא טובים. הוא נזכר בהם, הוא נכנס קצת יכול לגרום לתחושה לא טובה, תחושה של עצבות, לייאוש. זה גורם רגש של בושה, הוא מתבייש בדברים הלא טובים האלה שהוא עשה. אני כמובן מדבר על אחד כזה שכבר פרש מהדרך הזאת. תיקן את המעשים שהוא עשה משהו לא טוב ועשה תשובה. אנחנו יודעים מה זה תשובה, תשובה זה חרטה על העבר, קבלה על הבא. הוא התחרט, הוא עזב את הדרך הלא טובה, קיבל על עצמו ללכת בדרך טובה. אם זה בן אדם לחברו, אז כמובן שלא מספיק החרטה. צריך גם לרצות את החבר, לבקש ממנו מחילה, לרצות אותו. אם גרמת נזק, צריך לשלם לו, לפצות אותו. כמובן. אני מדבר אחרי שעשה תשובה, ואחרי שהוא הולך בדרך טובה, עדיין, לפעמים הזיכרונות האלה עדיין גורמים לתחושה לא טובה, תחושה של עצבות, תחושה של בושה. אדם מתבייש בדברים הלא טובים שהוא עשה, והשאלה היא, מה באמת, איך צריך להתייחס לאותם מעשים שליליים, לא טובים, שעשינו בעבר? האם אחרי שעשיתי תשובה אני צריך פשוט למחוק, לשכוח את העבר? או הפוך, צריך כן לזכור את זה. מה העניין לזכור? זה יכול לגרום לי לעצבות, לבלבול, לבושה, לייאוש. מה הדרך הנכונה? איך אדם שבעל תשובה, אדם שנהג שלא קשורה, אבל תיקן את דרכו, מה עכשיו, איך הוא צריך להסתכל על העבר שלו, איך הוא צריך להתייחס לעבר שלו, וזה בעצם, זה נכון אצל כל בן אדם, כי כל בן אדם יש לו דברים מהעבר, ומעשים לא טובים שהוא עשה. אז בפרשת השבוע אנחנו קוראים פרשת כי תבוא. פרשת כי תבוא מתחילה מצד ביקורים, אבל בהמשך יש לנו את התוכחה, את הכללות שבפרשה. הגמרא במסכת מגילה אומרת שעזרא תיקן שיקראו את הכללות שבפרשת בחוקותיי קודם עצרת, לפני חג השבועות, ואת הכללות שבמשנה תורה, שבספר דברים, שזה הכללות של פרשת השבוע, יקראו לפני ראש השנה. מה הסיבה? אז הגמרא מסבירה שמה. למה קוראים לפני ראש השנה כללות? כדי שתכלה שנה וקללותיה. תכלה שנה וקללותיה. אז זו הסיבה שאנחנו קוראים את הכללות לפני ראש השנה. כמובן שהן בשבועות, הפרשת בחוקותיי לא סמוך. היא לא סמוכה לחג שבועות, תמיד יש הפסקה לפחות של שבוע אחד, לפעמים גם יותר מכך. פרשת במדבר, לפעמים גם פרשת נשוא. וגם בחודש אלול, תמיד יש הפסקה של פרשת ניצבים או ניצבים וילך לפני ראש השנה. בכללות אנחנו רואים, יש ייחוד גדולה, עשרות פסוקים של כללות חמורות מאוד. כללות הן בנוגע לפרנסה, הן בנוגע לבריאות, הן בנוגע למשפחה, כללות חמורות מאוד. בסוף הכללות, הפסוק האחרון, פרק כ"ח, פסוק ס"ח. אחרי שהתורה מעריכה, כמו שאמרתי, כללות חמורות מאוד, גם בקשר לפרנסה, גם בקשר לבריאות, חולאים רעים, גם בקשר לבנים ולבנות, דברים, תיאורים מאוד מאוד קשים. בסוף, הפסוק האחרון, אומרת התורה ככה, ושבך השם מצרים באוניות. בדרך אשר אמרתי לך, לא תוסיף עוד לראותה, והתמכרתם שם לאויביך, לעבדים ולשפחות, ואין קונה. כן, זאת אומרת, הכללה האחרונה, מה היא שאם, כמובן, אם עם ישראל לא יקיימו את מצוות התורה, אז הקדוש ברוך הוא ישיב אותם למצרים, ושבך השם מצרים באוניות, והתמכרתם שם לאויביך, לעבדים ולשפחות, ואין קונה. המשפט האחרון לכאורה קצת תמוה. התמכרתם שם לעבדים ולשפחות, אבל אין קונה, לכאורה זה טוב.
אם אין קונה, זה דבר טוב. וגם, מה זה הלשון והתמכרתם? אדם מוכר את עצמו לעבד? היה צריך לכתוב, ונמכרתם על ידי אחרים. אנשים שובים אתכם, יש אנשים ששבו אתכם, והם לוקחים אתכם למצרים, ומוכרים אתכם לעבדים. מה זה והתמכרתם שם לעבדים? מה אמר לשון והתמכרתם? איזה אדם נורמלי מוכר את עצמו לעבד? נכון, יש... אבל למה שימכרו את עצמם, ואין קונה, אין אף אחד שקונה אותם, לכאורה זה דבר טוב. אז רש"י מסביר, מה רש"י אומר? רש"י מסביר למה ואין קונה. מה הסיבה שאין קונה? כי יגזרו עליך הרג וכיליון. זאת אומרת, רש"י מפרש, מה הפירוש שאין קונה? כי השובים, אלה ששבו אותך, אלה שאתה נמצא אצלם בשבי, יגזרו עליך הרג וכיליון. ברגע שגוזרים על האדם, שיהרגו אותו, אז מי קונה עבד שמרחף מעליו עונש מוות? למה שנקנה את העבד, כשיש עליו עונש מוות, גזרו עליו הרג וכיליון, אני קונה אותו היום, מחר לוקחים אותו והורגים אותו, אז אין קונה. זאת אומרת, הכללה כאן היא כל כך חמורה, אפילו הערך שלכם, תאבדו לגמרי את כל הערך שלכם, יהיה לכם גזירת מוות, שאפילו להימכר כעבד, גם זה לא תוכלו. עד כדי כך. ולכן זה גם מסביר לנו את הלשון והתמכרתם. למה התמכרתם? כיוון שהשבי יהיה כל כך גרוע, השבי יהיה כל כך מסוכן, אז אתם תרצו לצאת מהשבי, להימכר אפילו לאויביך. איך הלשון הפסוק והתמכרתם שם? לאויביך. אני מעדיף להימכר לאויבים שלי, לעבדים נשלחות, מאשר להישאר בשבי הנוכחי. בגלל הסבל הנורא. אוקיי. זאת אומרת, זה מכה נוראה, כללה נוראה. באדמו"ר הזקן, רבי שלמה זלמן מילדי, מייסד חסידות חב"ד, בעל התניא, בשבוע הבא אנחנו מציינים את יום הולדתו, חי באלול. אדמו"ר הזקן אומר, בקשר לכללות שבתורה, הרי התורה, אנחנו יודעים שהתורה כולה קודש קודשים, התורה זה תורת השם, חוכמתו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא שייך מציאות של רע, כולו טוב. אז איך זה שיש, מה היחס של החסידות, של פנימיות התורה לכללות? אז אדמו"ר הזקן כותב באמת בליקוטי תורה, בפרשת בחוקותיי, ביחס לכללות שמה, אומר, ידוע שאף שלפי הנראה, דברי התוכחות הם כללות, אבל לפי האמת אינם רק ברכות. האמת היא שהכללות האלה בפנימיות, יש בהם עניינים נעלים מאוד, עניינים של טוב, והם ברכות. בחיצוניות זה מגיע בצורה מאוד חמורה, של כללות חמורות מאוד. אבל המציאות האמיתית, המהות האמיתית של הכללות האלה, זה בעצם ברכות. והדרך זה גם בנוגע לכללה הזאת. יש סיפור בקשר לכך, סיפור ידוע, שבנו של בעל התניא, רבי דוב בר, האדמו"ר האמצעי, הייתה שנה אחת, בדרך כלל האדמו"ר הזקן, בעל התניא עצמו, היה קורא בתורה. כל שבת הוא היה בעל קורא, היה קורא בתורה. שנה אחת הוא נסע, הוא לא היה בעיר, הוא נסע למקום אחר, אז מישהו אחר קרא. וקראו פרשת כי תבוא, וקראו את הכללות. האדמו"ר האמצעי, רבי דוב בר, בנו של בעל התניא, הוא כל כך כאב לו הברכות, שהוא ממש נהיה חולה, עד כדי כך, הוא היה נער קודם בר מצווה, אבל אביו, בעל התניא, הסתפק, כאשר הגיע יום כיפור, כמה שבועות אחר כך, הוא הסתפק אם הוא יכול לצום. מרוב החולשה, מרוב החולי, שנגרם לו כתוצאה משמיעת הכללות שבפרשת כי תבוא, זה גרם לו כזה צער, כזה כאב. שאלו אותו, אני לא מבין, מה זה דבר חדש שקוראים את הכללות פרשת כי תבוא, קוראים את זה כל שנה, זה לא משהו חדש, לא משהו... אז אמר, נכון, אבל בדרך כלל, הרי מי קורא? אבא שלו קורא, בעל התניא. כשאבא קורא, הוא אמר, לא נשמעים לי כללות, אני שומע ברכות. זאת אומרת, האדמו"ר הזקן בעניין הזה, נאה דורש, נאה מקיים, לא רק שהוא ככה כתב במאמריו, אלא גם כשהוא קרא את זה בתורה, אז בנו, רבי דוב בר, אני לא יודע אם כל הקהל ככה שמע, אבל מי שידע לשמוע, שמע באמת את הפנימיות, את המהות האמיתית כאן, שזה באמת ברכות מאוד נעלות. אז גם כאן הרבי מסביר, הרבי מלובביץ' מסביר כאן, שבעצם בפנימיות, המכה הזאת, הכללה הזאת, והתמכרתם שם לאויביך, לעבדים ולשפחות ואין קונה, בפנימיות זה עניין של ברכה.
מה הברכה כאן? תודה. מה הברכה כאן בפסוק הזה? אז אומר הרבי, הרי אחד הדברים החיוביים שבכללות, במובן הכי פשוט, זה שעל ידי הכללות האלה, יש עומק יותר מזה, אבל במובן הפשוט, הבסיסי, איזה טוב יש בכללות, כי הכללות האלה הן לא למטרה, חלילה, לגרום רע לעם ישראל, סתם להתנקם בהם. הכללות האלה באו להזהיר את עם ישראל שיעשו תשובה, וינהגו בדרך הטובה, כפי שנאמר בפרשת ניצבים, פרשה הבאה, והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה, והשבות אל לבביך בכל הגויים אשר ידיחך השם אלוקיך שמה, והשבות אל לבביך, זאת אומרת, הכללות האלה יגרמו לכם לעשות תשובה. זו הרי המטרה. זו התכלית של הכללות. אז זה במובן הבסיסי ביותר. אני אומר, במובן הבסיסי, כי יש פירוש יותר עמוק לכללות. למה הן ברכות, למה בעצם דברים חיוביים. אבל במובן הבסיסי, אפילו בחיצוניות שנראים דברים שליליים, המטרה היא מטרה חיובית. הקדוש ברוך הוא לא סתם מביא כללות על עם ישראל כי הוא רוצה לגרום להם רע, חלילה. הוא מזהיר אותם בכללות כי הוא רוצה שהם ינהגו כמו שצריך, הם יעשו תשובה. וכפי שנאמר בפרשת ניצבים, והשבות אל לבביך, והיה כי יבוא אליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה, והשבות אל לבביך. המטרה היא להביא את עם ישראל לעשות תשובה. אומר הרבי, גם בפסוק הזה אנחנו רואים את זה. בפסוק הזה אנחנו רואים את העניין הזה שהמטרה של הכללות היא לגרום לעם ישראל לעשות תשובה. אומר הרבי ככה, הרי אנחנו יודעים, חז"ל מלמדים אותנו שמקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד. בעל תשובה, אחרי שהוא עשה תשובה, הוא עומד במדרגה יותר נעלית מאשר הצדיק. למה בעל תשובה עומד במקום יותר נעלה מאשר הצדיק? אז אני אקרא לכם הלכה ברמב"ם, הלכה שחשוב מאוד לדעת אותה. הרמב"ם בהלכות תשובה, פרק ז', הלכה ד' אומר ככה. אל ידמה אדם בעל תשובה שהוא מרוחק ממעלת הצדיקים מפני העוונות והחטאות שעשה. אין הדבר כן. זאת אומרת, קודם כל, גם אדם שנהג שלא קשור, עשה חטא, פשע, נהג, עשה מעשה בלתי רצוי. אחרי שהוא תיקן את דרכו, שלא ירגיש, אין שום סיבה להרגיש ייאוש, להרגיש עצבות. כי ברגע שעשה תשובה, אהוב ונחמד הוא לפני הבורא, כאילו לא חטא מעולם. אילו מילים, ממש דברים נחרצים. אהוב ונחמד לפני הבורא, כאילו לא חטא מעולם. הקדוש ברוך הוא מוחל לו לגמרי, והוא אהוב ונחמד כאילו לא חטא מעולם. אז זה דבר ראשון שבעל תשובה צריך לזכור. ולא עוד, הוסיף הרמב"ם, לא רק שהוא אהוב ונחמד כאילו לא חטא, אלא ששכרו הרבה. שהרי טעם החטא, הוא פירש ממנו וכבש יצרו. אמרו חכמים, וכאן הוא מצטט את דברי חז"ל, מקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד בו. כלומר, מעלתן גדולה ממעלת אלו שלא חטאו מעולם. למה? מפני שכובשים יצרם יותר מהם. כאן הרמב"ם, דבר ראשון, הבעל תשובה, שני דברים הוא אומר. דבר ראשון, אל תרגיש לא טוב. אחרי שעשית תשובה, אין סיבה להרגיש עצבות, אין סיבה להתבייש בחטאים שעשית, כי אין הדבר כן, אהוב ונחמד לפני המקום, כאילו לא חטא מעולם. זה דבר ראשון. זה מסר אחד חשוב. דבר נוסף, לא זו בלבד, אלא אחרי שעשית תשובה ותיקנת את החטא, אתה במעלה יותר גדולה מאשר הצדיקים גמורים. למה? מה המעלה של אדם שחטא ועשה תשובה? למה הוא יותר נעלה מצדיק? מפני שלמרות שהוא חטא, הוא התגבר, התאמץ ופרש מהחטא. הצדיק אף פעם לא טעם את טעם החטא. הוא רגיל לעבוד את השם, הוא לא מכיר מציאות אחרת, הוא לא מכיר חיים אחרים, הוא לא מכיר דרך אחרת. הוא לא טעם את טעם החטא. אדם שהלך בדרך לא טובה. כדי לעזוב את דרכו וללכת בדרך טובה, לשנות את דרכו, זה דורש מאמץ גדול. ולכן שכרו יותר גדול מהצדיק, ולא רק ששכרו, הוא במעלה יותר גדולה. מקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד, זה לא רק שכרו זה עניין חיצוני. במהות שלו הוא נמצא במדרגה יותר נעלית, בגלל שהוא כובש את יצרו, בגלל שיש כאן מאמץ מיוחד. אומר הרבי, זה כאן, גם הפסוק כאן, זה מה שנאמר כאן בפסוק. הפירוש הפנימי כאן, והתמכר, לכאורה זה כללה חמורה ביותר.
אדם מגיע לכזה מצב, שאפילו כעבד לא רוצים לקנות אותו. הוא לא שווה אפילו, למה יש עליו עונש מוות, הולכים להרוג אותו, אף אחד לא רוצה להשקיע בו שקל. היום אני קונה אותו, מחר הורגים אותו, הוא כלום. הרבי מסביר אבל את הפירוש הפנימי כאן. מה אמרנו? מה המטרה של הברכות? מה המטרה של הכללות? לגרום לאדם לעשות תשובה. אומר הרבי, לכן, בכללה האחרונה, התורה מרמזת, זאת אומרת, הסיום, התכלית של כל הכללות, זה הרי תשובה. אז לכן זה נרמז בכללה האחרונה. בכללה האחרונה, הסיום של הכללות, הסיום של התורה מרמזת את התכלית ואת המטרה ואת הטוב של כל הכללות לעשות תשובה. מה הרמז כאן? והתמכרתם שם לעבדים. אמרנו קודם, מה זה והתמכרתם שם לעבדים? אתה בעצמך, אתה מוכר את עצמך לעבד. אומר הרבי, כאן זה בדיוק מה שהרמב"ם אומר. מה המעלה של הבעל תשובה? על הצדיק. הצדיק הוא רגיל ללכת בדרך טובה. זה דבר טבעי אצלו. ככה הוא נולד, ככה גידלו אותו, ככה חינכו אותו. הוא לא מכיר מציאות אחרת. אדם שהלך בדרך לא טובה, ועכשיו מתקן את דרכו. זה נקרא, והתמכרתם שם לעבדים. מה זה לעבדים? מה הפירוש הפנימי לעבדים? עבדים של מי? עבדים של הקדוש ברוך הוא. עבד השם. יש עבד שנולד עבד. או שחינכו אותו להיות עבד. יש עבד שמוכר את עצמו לעבד. הוא בוחר בזה בבחירתו. הוא מבין, הוא מגיע להכרה שהדרך שלו היא לא טובה, שהמעשה שהוא עשה הוא לא טוב, ולכן הוא מקבל לעצמו לתקן את דרכו ולמכור את עצמו להיות לעבד של השם. זו מעלה גדולה, מעלה נפלאה, זו מעלה של התשובה. זו המעלה של הבעל תשובה שאין לצדיק. הצדיק אין לו את המעלה הזאת והתמכרתם שם לעבדים. הצדיק הוא עבד. ככה הוא נולד, ככה הוא גדל, ככה הוא חונך, ככה הוא רגיל. דווקא בעל תשובה, אלה דברי הרמב"ם. המעלה של הבעל תשובה, התמכרתם שם לעבדים. הוא מוכר את עצמו לעבד, הוא בוחר בדרך הטובה, מתוך מאמץ, מתוך מלחמה עם הרגילות שלו, מלחמה עם היצר, מלחמה עם טעם החטא שהוא טעם. צריך לפרוש, לשנות את דרכו. זו מעלה עצומה. כך גם הרבי מסביר את דברי רש"י. רש"י מסביר למה אף אחד לא רוצה לקנות. כי גזרו עליך הרג וחיליון. מה הפירוש הפנימי הרג וחיליון? אומר הרבי על פי הביור הידוע בדברי המשנה. המשנה אומרת, משנה באבות אומרת, בין 5 למקרא, בין 6 למשנה, בין וכולי, עד שמגיעה לסוף של המשנה, בין 100 כאילו מת ועבר ובטל מן העולם. משנה באבות פרק ה' כמדומני. בין 100 כאילו מת ועבר ובטל מן העולם. הפשטות זה משפט מאוד קשה, כאילו אומרים לבן אדם שהגיע גיל 100, עזוב, אתה כבר לא מתפקד, אתה כבר לא, כאילו מת ועבר ובטל מן העולם. אבל על פי חסידות יש פה פירוש עמוק, מה זה כאילו מת ועבר ובטל מן העולם? בין 100 זה שלמות. אנחנו יודעים שהכוחות הנפש, יש לנו מוחין ומידות. המוחין זה 3 הבחינות, חוכמה, בינה ודעת, ובמידות יש לנו 7 מידות, אז זה 10 ביחד. יש לנו התכללות המידות, כל מידה כלולה מהשנייה. אז אם אנחנו סופרים 10 כפי שהם כלולים, כל אחת מהשנייה, כל בחינה מהשנייה, אז אנחנו מגיעים ל100. מה זה בין 100? בין 100 זה אדם שהגיע לשלימות. אדם שהגיע לכזו שלימות, שהוא הוא תיקן את כל הבחינות הנפש, המוחין שלו בשלמות, המידות שלו בשלמות. אז אומרים על אדם כזה, בין 100, כאילו מת ועבר ובטל מן העולם. ענייני העולם, השטויות ואבלי העולם, מתים אצלו, אין להם תפיסת מקום אצלו. אז גם כאן זה הכוונה בדברי רש"י. הכוונה הפשוטה היא, הכללה כאן, החיצוניות. הרג, גוזרים עליו עונש מוות. אבל בפנימיות, מה זה הרג וחיליון? גם הדיוק, הרג וחיליון, חיליון מלשון כלות הנפש. האדם מגיע לרמה רוחנית גבוהה, שכל ענייני העולם אצלו כאילו מתו ועבר ובטל מן העולם. התשובה שלו כל כך מעולה, כל כך מושלמת, כל כך נעלית. קודם הוא היה שקוע במקום לא טוב, קודם הוא הלך בדרך לא טובה. עכשיו הוא תיקן. ולא רק שהוא תיקן, הוא מגיע למעלה עוד יותר גדולה מהצדיקים, להרג וחיליון. מה הפירוש הרג וחיליון? מה הפירוש הפנימי? הרג, מה הפירוש החיובי? מה הפנימיות שבזה? שענייני העולם לא תופסים מקום אצלנו, בכלל לא... אז זו המעלה של הבעל תשובה. אני רוצה רק להוסיף פה עוד נקודה אחת.
במקום חטוא, אני לא יודע משק נמדורי. זאת אומרת, נסכם עד לכאן, אם אדם, שאלנו קודם איך אדם צריך להתייחס לעבר שלו, איך אדם צריך להתייחס, להתמודד, לא צריך למחוק את העבר. הפוך. אדם צריך לשאוב עידוד. אדם כל אדם, יש דברים לא טובים שהוא עשה, והוא מתחרט עליהם. אם הוא לא מתחרט, אז ודאי שהוא צריך לעשות תשובה, חרטה. זה טוב שהוא ירגיש לא טוב, זה טוב שהוא יתבייש בזה. כי אולי זה יגרום לו להתחרט ולתקן את זה. אבל אם הוא התחרט, הוא פרש מדרכו, הוא עשה תשובה, והוא ייצא את החבר שהוא פגע בו, והוא תיקן את הנזק שהוא עשה, והוא שילם על מה שהוא הזיק. אז אהוב ונחמד לפני הבורא כאילו לא חטא מעולם, אבל יותר מכך. יש בו מעלה גדולה. כי העובדה שהיה במקום לא טוב, או שנכשל, או שנפל, והוא הצליח לקום, זה מציב אותו במעלה יותר גדולה מאשר צדיק שאף פעם לא חטא. אז זה לא צריך לגרום בושה, לא צריך לגרום ייאוש, לא צריך לגרום עצבות, הפוך. צריך לשאוב מכך עידוד, או צריך להגיד לעצמו, רגע, אם הצלחתי ככה לתקן את דרכי, אז אני יכול גם הלאה להמשיך לעבוד את השם, ולהמשיך להתקדם, ולהמשיך לשנות את דרכי תמיד לטוב ולחיוב, ועוד יותר, להתעלות עוד יותר לעבודת השם. אבל יש נקודה נוספת, בעל התניא באיגרת התשובה. בספר תניא יש איגרת התשובה, 12 פרקים שעוסקים בעניין התשובה, ובפרק י"א, האדמו"ר זקן מתייחס למה שדוד המלך אומר, בתהילים, פרק נ"א, וחטאתי נגדי תמיד. מה הפירוש וחטאתי נגדי תמיד? שגם אחרי שהוא עשה תשובה ותיקן את דרכו, עדיין החטא תמיד עומד מולו. לכאורה, חטאתי נגדי תמיד, זה עלול להביא לעצבות. אדם שהחטא עומד מולו, אז זה עלול להביא לעצבות, לבושה, לייאוש. אומר האדמו"ר הזקן, מה הפירוש וחטאתי נגדי תמיד? לא הכוונה, אני אקריא לכם מהתניא, מה שכתוב וחטאתי נגדי תמיד, אין המכוון להיות תמיד עצב נבזה חס ושלום. והכתיב בתרי, תשמיעיני ששון לשמחה. המשך הפרק כתוב הפוך, תשמיעיני ששון לשמחה, צריך לעבוד את השם לשמחה. מה הכוונה וחטאתי נגדי תמיד? נגדי, קודם כל הוא מדייק, הלשון נגדי זה מרחוק. כמו ואתה תתייצב מנגד סביב לאוהל מועד יחנו, מביא מהפסוקים שהלשון נגד, הכוונה מרחוק. החטא לא צריך להיות מול העיניים כל הזמן, מרחוק. לזכור אותו ברקע. מה הרעיון? למה צריך לזכור את החטא ברקע? המכוון לבלתי רום לבבו, ולהיות שפל רוח בפני כל האדם, כשיהיה לזיכרון בין עיניו שחטא נגד השם. מה אומר כאן האדמו"ר זקן? אומר, לא רק שאתה לא צריך ליפול בעצבות, ולהתבייש בחטא אחרי שתיקנת אותו, אלא הפוך, החטא, חטאתי נגדי תמיד, מה המטרה? לגרום לך להתנהג בענווה, בשפלות. שאדם לא יבוא לידי גאווה, שאדם לא יבוא לידי, שיחזיק מעצמו שהוא אדם כל כך מושלם, כל כך טוב, כולם משבחים אותו, כולם מפארים אותו, הוא עושה כל כך הרבה מצוות, עוזר לו כל כך הרבה אנשים, כולם אומרים לו כמה שהוא צדיק. עלול להרגיש שהוא רום לבבו, עלול להתנסה על אחרים, להרגיש רגש של גאווה. אז אומרים, חטאתי נגדי תמיד, תזכור שאתה לא אדם מושלם. היו לך גם כישלונות בחיים. זאת אומרת שלפעמים, קודם כל זה רעיון בסיסי שהוא מאוד מאוד כללי, כל חטא וכל... אבל יש כאן גם מסר, לעניות דעתי יש גם מסר שלפעמים אפשר להפיק תועלת חיובית. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים כאן שקודם כל יש לנו דברי הרמב"ם שאמרנו קודם. שהעובדה שאדם פרש מחטאיו והתאמץ להתנהג בדרך טובה, למרות הקושי לשנות את דרכו, מציב אותו, העובדה הזאת מציבה אותו במעלה יותר גדולה מהצדיק. אבל כאן אנחנו רואים נקודה נוספת שאתה יכול להפיק תועלת מהעובדה הזאת שחטאת. חלילה זה לא אומר שטוב לחטוא, ודאי שלא, זה לא אומר שטוב לעשות מעשים לא טובים כדי להגיע לענווה, לא זו הדרך להגיע לענווה. אבל אחרי שאדם, לצערנו, לדאבוננו נפל, נכשל, הוא עושה תשובה, הוא מתחרט, הוא מתקן את דרכו. עכשיו הוא יכול להפיק מכך תועלת. להגיע לענווה, להגיע לשפלות, להיות שפל רוח, להימנע מגאווה.
אבל זה גם בעצם מסר על דברים נוספים שאפשר להועיל מהם. לפעמים האדם, זאת אומרת, אין שום צורך להתנתק מהעבר. אין שום צורך למחוק את העבר. לא זו המטרה ולא זה העניין. אדם לא צריך לבוא ולהגיד לעצמו, תשמע, יש לי עבר לא טוב, יש לי עבר שלילי, עשיתי בעברי דברים שליליים, אני מוחק אותם, אני מתכחש עליהם. אני לא רוצה לזכור אותם. לפעמים זו התחושה של האדם, שהוא לא רוצה לזכור את התקופה הזאת. הוא לא רוצה לזכור את המקרים האלה שקרו לו, או את המעשים האלה שהוא עשה, הוא מעדיף לשכוח. אבל כאן אנחנו רואים שזה לא נכון. קודם כל, כפי שאמרנו קודם, שאדרבה, העובדה שתיקנת את דרכך, את הדרך שלך ותיקנת את המעשים, זה צריך להביא לך, צריך לשאוב מזה עידוד. אבל לא זו בלבד, אלא אפשר להפיק מכך תועלת. זאת אומרת, האדם הזה, אם הוא ימחוק את העבר, הוא יכול לבוא לידי גאווה. ובזכות העובדה שהוא לא מוחק ולא מתכחש לדברים הלא טובים שעשה. אלא בזכות העובדה שהוא יודע וחטאתי נגדי תמיד, הוא זוכר את זה. למרות שהוא עשה תשובה. זה מציל אותו לבלתי רום לבבו. אבל זה יכול להיות גם בעניינים אחרים, גם כן, עניינים נוספים. לפעמים בדיעבד, אחרי שאדם עשה, יש לו ניסיון, הוא יודע להזהיר אחרים, הוא יכול לחנך אחרים להיזהר מהדברים הללו, שלא להגיע לידי כך. יש לו תרומה שיכול לתרום לאנשים אחרים. אם זה בני נוער או ילדים, או שיכול להגיד להם מניסיונו. וכן הלאה, יכולים להיות הרבה דברים, הרבה דברים טובים ותועלות ודברים מועילים שאדם יכול להפיק מהעבר, גם מהחלקים השליליים של העבר שלו. הניסיון הזה יכול להועיל לאחרים או בכל מיני דרכים אחרות. אז כאן, בכלל, אז אנחנו רואים כאן מסר מאוד חשוב. הדברים הללו מדברים, קודם כל, בין אדם למקום, כמו שאמרנו. כן, אדם שחטא למקום, גם כשהוא עשה תשובה, הוא צריך שלא יחשוב שהוא מרוחק ממעלת הצדיקים, אלא אדרבה, אהוב ונחמד, ועוד יותר מאשר הצדיקים. אבל הדברים נכונים גם בין אדם לחברו. אנחנו לומדים מכאן גם איך צריך להתייחס לאדם שחטא. לפעמים מדובר בחטא בין אדם לחברו, אדם שחטא לחברה, אדם שעשה מעשה לא טוב בין אדם לחברו, הזיק לאחרים, או הפר את החוק, כן? ואנחנו רואים אותו כעבריין, אנחנו רואים אותו כאדם לא טוב. אז אם הוא ממשיך בדרכו, כמובן שצריך להוכיח אותו. אבל אדם שהתחרט, עשה תשובה, תיקן את מה שהוא עשה, אנחנו צריכים ללמוד מכאן, ללמוד מהקדוש ברוך הוא. איך הקדוש ברוך הוא חנון המרבה לסלוח. איך הוא סולח לאדם. אדם ששינה את דרכו. אהוב ונחמד, הוא לא זוכר לו את המעשים הלא טובים. לא רק זה, הוא אפילו מציב אותו במעלה גדולה יותר מאשר הצדיקים. ככה אנחנו גם צריכים ללמוד איך אנחנו צריכים להתייחס לבעל תשובה, לאדם שגם אם הוא חטא, ברגע שהוא עשה תשובה, ברגע שהוא תיקן, צריך לאהוב אותו, צריך לקרב אותו, אסור להרחיק אותו. באמת, בהמשך דברי הרמב"ם מאותו פרק, בפרק ז' הלכות תשובה בהלכה ח', הרמב"ם מביא גם כן, שחטא גמור לומר לבעל תשובה, זכור מעשיך הראשונים. לפעמים יש לנו נטייה להזכיר לאדם שחטא, להזכיר לו, אתה ישבת בכלא, אתה עשית כך וכך. אומר הרמב"ם, חטא גמור הוא לומר לבעל תשובה, זכור מעשיך הראשונים. או להזכירן לפניו כדי לביישו. או להזכיר דברים בעניינים הדומים להם, כדי להזכירו מה עשה. הכל אסור. הוא מוזהר עליו בכלל הוניית דברים של זהיר התורה עליה. כאן אנחנו רואים את החומרה שבדבר. ברגע שהוא עשה תשובה, אז כשם שכלפי שמעיה, הקדוש ברוך הוא מוחל וסולח, ואהוב ונחמד לפני המקום, ככה גם אנחנו צריכים ללמוד מכך, איך אנחנו צריכים להתייחס לאדם ששינה את דרכו, ברגע שהוא חרט על מה שהוא עשה, וקיבל על עצמו לא לעשות זאת שוב. אז צריך למחול לו ולסלוח לו ולקבל אותו, ואסור בשום אופן להזכיר לו את המעשים הראשונים. אז המסר החשוב מכאן הוא שברגע שאדם עשה תשובה, גם כלפי עצמו, גם כלפי אחרים, ברגע שאדם עשה תשובה, אז הוא כלפי עצמו, הוא לא צריך להתבייש יותר, לא צריך להרגיש רגש של עצבות, אין בזה שום עניין.
חטאתי נגדי תמיד אמנם, חטאתי נגדי תמיד, זה אדרבה, זה מביא לו תועלת שהוא לא יבוא לידי גאווה. אבל לא צריך להגיע חלילה לידי ייאוש, לא לידי ייאוש, לא לידי עצבות. וגם כלפי האחר, חלילה לא להזכיר לו, לא להגיד לבעל תשובה, זכור מעשיך הראשונים.